הוא פה יכול בית כנסת להתפלל. אז צבי לא צבי, הוא סוגר את הדלת והולך. נכון, הוא גם מביא אחרי. הוא פה יכול בית כנסת להתפלל. אז צבי לא צבי, הוא סוגר את הדלת. נכון, גם מביא אחרי. אז צבי לא צבי, הוא סוגר את הדלת. דלת הרשו של דבר הזה מותר בשרת. גנבים לא יכנסו אליי הביתה. אז דלת הרשו של דבר הזה מותר בשרת. לעידה יעליה. מוסתכדים אני למטל. תרוזה בהי. לעידה יעליה. מוסתכדים אני למטל. אני רואה. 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 אני רואה.